בדיוק ביום הולדתו ה-26 הוא מעניק את הנקודה המכרעת 3-2 על יפן והוא ניסה אל על, על כפי חבריו. איזה שמחה, חייב ללכת כמובן לתת את לחיצת היד, מתנצל שהוא ככה חגג מול הפרצוף של היריב היפני שלו במגרש הביתי, אבל מי יזכור את זה בכלל? תראו את האושר על הפרצוף של ויינטרוב, ניצחון שנתן תקווה ביום שישי, ניצחון שנותן את ההתמודדות כולה ביום ראשון. שפו ענק לאמיר ויינטרוב, מי זוכר בכלל, תראה את אנדי רם קופץ כאילו לא קרה לו כלום. נכבד כמובן גם את גוסו עדה שמאוכזב מאוד מהפספוס הזה, חשב שיצליח להביא את הנקודה, אבל תראו את התמונות הנהדרות האלה. ניצחון, ניצחון ענק לאמיר ויינטרוב, אתה אפילו לא מבין. כל הלחץ היה עליו ביום הראשון שדודי הפסיד וידע שהוא יכול לנצח את המשחק, הוא הלך וניצח את המשחק בטניס הירואי, והוא בא פה היום מוסוודה שמדורג 45 בעולם, 2-2, עם כל הבלגן שמסביב, ונתן טניס מדהים, היו לו פה ושם כמה נפילות, אבל בסך הכל הכללי הוא הלך עד הסוף, הביא לנבחרת ניצחון מאוד מאוד חשוב. תשמע, שפו לנבחרת, שפו לקפטן, שפו לכל החברה שנמצאת שם. עכשיו בא לי לתפוס אותו באוויר ולהביא לו איזה חיבוק ונשיקה, אבל לצערי הרב אני החלטתי את זה רק לך פה באופן. תשמע, זה יותר מכלום, הלב. ושנית, אחרי שרצית לתת לו כפה, אז אתם מתקזזים עכשיו עם חיבוק, אתה מבין? כל הכבוד, אמיר ויינטרוב, איזה שמחה, איזה אושר. הבחור הזה שככה עשה הפוגה מהקריירה המקצוענית, הלך לשחק קצת בארצות הברית עם שחקנים ידועים. ככה להתפרנס, אמרת קודם נשאיר את זה לאחר כך, אז הנה זמן לדבר על העניין הזה, אבל הדייביס נותן לו כוחות ויכולות, כמו שראינו מדודי, והיום יותר מדודי אפילו. כן, ואתה אומר, זה לא בבית, זה לא עם הקהל, מאיפה אתה שואב את הכוחות? אומר, הנה לך את הביטיות, ויש לך את הקהל, והקהל משך אותו, והקהל שלך, שם אין לך כלום, שם יש לך איזה 7,000 יפנים מול 2.5 ישראלים, אבל הוא בסך הכל הכללי, רגע שהוא מסודר עם עצמו, הוא אוטם את המגרש, הוא לא שומע אף אחד והוא לא רואה אף אחד, והוא יוצא את הכוחות מתוך עצמו לנצח את המשחק וללכת עם זה עד הסוף, למרות החצי פציעה שהייתה לו שם. מדהים. איפה הוא ואיפה הרגעים האלה של הלחץ בפתיחה? בואו נזכיר מה היה לנו בהתמודדות הזאת. ניצחון, 6-3 במערכה הראשונה, 7-6 בשנייה, אחרי שאיבד יתרון של שבירה וחזר לעצמו והתעשת. אחר כך, הפסד 4-6 במערכה השלישית, וההפסקה שבאה במערכה הרביעית באמת באה לטובתו, בדיעבד אפשר לומר את זה, סבל מפציעה, אבל עשה כאן 6-3 כמו שצריך, נתן לנו טניס נהדר, הראה כאן בקאנד מהיפים ביותר שיש ביד אחת בסבב העולמי, והראה עצבים. שמע, לא פשוט אחרי שאתה עושה דאבל פוט כזה על מאץ' פוינט ללכת לתת אייס ולסגור את הסיפור כמו נמר. תגיד, כמו נמר. כמו נמר. נראה לך שהייתי יושב פה כל החג והוא היה מוציא את המשחק. תגיד לי, נראה לך שאני משדר משחק של אמיר ויינטרוב ומוציא את המשחק? נראה לך כזה דבר? זה עוד לא היה בהיסטוריה וגם לא יהיה. תשמע, נקרא לנו הלב נגד קנדה בפעם האחרונה שנפגשנו במסגרת הזאת, אבל ראינו ממנו דברים יפים והניצחון על ראוניץ', וזה נהיה את מסורת. אמיר ויינטרוב ביום הולדת לא מפסיד. כן. מזל טוב, נאחל לו כמובן לכולנו, מזל טוב לכולם. וגם חג שמח ושנה טובה לחבורה הזאת שתהיה בטוקיו. סדר, לא סדר, אני אומר, ארוחת חג משונה קצת, אבל אני מניח שידעו לשתות מספיק בערב הזה כדי להרגיש בבית. יש לי היום טיול אופנועים, שעה 2 בבוקר למצדה, אתה מאמין? אני מאתמול בשעה 2 פה באולפן, אחר כך בשעה בבוקר רואה טניס, עד עכשיו, אשתי אומרת, אוקיי, אחרי ארוחת חג אנחנו הולכים לטיול אופנועים למצדה, לראות לי את הזריחה. אתה מאמין? אני אעשה הכל, מה שתרצי, רק תני לי את הרגעים האלה, רגע אחד מהרגעים האלה שווה הרבה. יופי, אז אנחנו מחכים כמובן להביא לכם את התגובות משם, לשמוע את החבורה שלנו, גם את אייל רן, אולי גם נצליח לקפוס את ויינטרוב, מי יודע? יום רביעי הגרלה, נכון? עכשיו אני נזכר, אתה יודע מה עכשיו שאני חושב?